יש לי ים בעיות בראש, אני פסיכופת עם תעודה, מחתרת ענבים סגולה בולזה לתוך הראש שלך. אני ממיס את השכל כמו מנטוס בשילוב עם קולה ומפחיד אנשים בעיר הזאת כמו איבולה. כל מילה שלי זהב לא זולה, מעביר חוכמת זולות לענבים כמו בטלוויזיה דורה, מצלק את הסונים שלי כמו אל קפונה בלי פדורה. אני כמו חצי שט, חצי מלאך מראשון לציונה.